אחרי ההתאוששות המתמדת במחזורים האחרונים בליגה ובליגת האלופות, יובנטוס רוצה להמשיך במומנטום ולא לימוד בחוץ הערב מול העולה החדשה בנבנטו. יכול גם להגביע לרחבה, קפרארי שם ולפדולה, קיאזה עודף פעם אחת, קפרארי מוריד יפה ושטני עודף לקרב. ברבה מצטרף מצוין משמאל, קפרארי עם החוכמה עכשיו עם קיאזה, כדור יפה מאוד של קיאזה, ואולי זו ההזדמנות של מורטה ברגע שמאל פנימה! יופי של ביצוע של החלוץ הלוהט של יובנטוס, 21 דקות במשחק ויובה עולה ליתרון, מי אם לא, מורטה, 1-0 יובנטוס. שער שכל כולו קיאזה. איזה כדור. תקשיב טוב, הוא מרים את הראש, הוא מזהה שלטיציה, המגן הימני של בנבנטו לא בעמדה, שים לב, הוא נותן כדור חץ בין המגן לבלם, מורטה עם אחד פנימה והחוצה, יורה עם השמאלית שלו לקרוב פנימה. עוד כדור ארוך, דיבלה רוצה, דיבלה מקבל ומקבל בחזרה! איזו החמצה! איזו החמצה! זה היה בדרך לשער! משנה כיוון יפה מאוד, עד רביו שגם מצליח להשתחרר נהדר, עדיין רביו מכין יפה, לפרבוטה מיישר, מונטיפו עודף, קרן מניסיון הבעיטה של רמזי, אבל מהלך מצוין של יובה מצד שמאל, יש לו שטח, זקיעת הרלה לרחבה, רביו ראשון, זה עדיין לא נגמר, שוב זקיעת הרלה, עדיין זקיעת הרלה, וצ'אנדי לוקח! שמונע שער פתוח ומשאיר את יובה בחיים. תראו מה עושה שם זקיעת הרלה מרגל שמאל לרגל ימין, עדיין לא נגמר, השניות האחרונות, זקיעת הרלה עם עוד כדור לרחבה והנה הביתה, זה לא הולך פנימה! 1-1! בנבנטו חוזרת למשחק, שער נהדר של אלטיציה שמקפיץ מכאן הספסל של בנבנטו, שם השוואה מול יובה, איזו סיום דרמטי למחצית הראשונה, 1-1, בנבנטו חוזרת. דיברנו על משחק ישיר לטיציה נתן בשער של יובה, והפעם הוא גם זה שלוקח כאשר כבר הם מצליחים להשתחרר בבידה, והנה שים לב לעוד טעות במרכז השדה, ושוב דירה של אימפרוטה ברגל ימין שלו, לוקח את הבעיטה, והכדור הזה לא רחוק מהמסגרת, תראה מי בא לסגור, מורטה בא לסגור. אבא דיבלה רוצה לכבוש, אמרנו, אוהב לכבוש מול בנבנטו. עוד כדור לרחבה, שוב רביו עולה גבוה. פרבוטה מכניס נהדר את קיאזה. וואו. זה לא היה רחוק. תשמע. זה לא היה רחוק. ההתאמנות של מורטה. מול שערק. מקיאזה, כן. מול שערק, שים לב. תשמע, אחת ההחמצות הגדולות של מורטה. הנה רביו. יובה שוב יוצאת קדימה, ברנרדסקי דוהר ברגל שמאל שלו, מעביר את הרוחב, דיבלה לוקח את הבעיטה, וברגע האחרון מונטיפו עודף לקרן, סוף סוף הזדמנות של יובה, דיבלה מקביע את הכדור, הכדור מוחק, זה עדיין לא נגמר, קולוסבסקי לוקח את הבעיטה, יוצאת לו דרדלה. ההתקפה האחרונה של יובה, זו ההזדמנות, אולי האחרונה, עוד כדור אחד! מוחק מתיבת החמש, וזה נגמר! ושימו לב את צהלות השמחה בבנבנטו! העולה החדשה סוחטת תיקו דרמטי מול יובנטוס, שוויון אחת! הנה, מורטה מסנן דיבורים שאסור לדבר עם השופט, מוחק באדום ישיר!